בשנות ה-90, עשור שהתחיל עם טילים עיראקים על ישראל, המשיך ברצח של ראש ממשלה ישראלי והסתיים בניצחון של טרנס-סקסואל ישראלי בתחרות האירוויזיון, מגוון ללא ספק. מי שחווה רכבת הרים משלו בעשור הזה הוא הזמר אדם, ואנחנו נדבר איתו היום. יאללה בואו. אהלן. מה שלומך? מצוין. למה אנחנו פה? כאן למדתי. זאת עיר ילדותך. כן. אתה מתרגש או שאתה כאן הרבה וזה כבר לא... זהו, שאני פה כמעט בכלל לא. בפעם האחרונה שהייתי בעכו זה היה לפני 5 שנים. ולפני זה לא הייתי 20 שנה. אתה לא טיפוס נוסטלגי? לא, אני לא כל כך זוכר את זה. אני יכול להתגלגל למשהו שאני לא זוכר, מוקי. זה היה מזמן. כן, לפני... עזוב, לא תדע. כאן הגרדום. פה היו החבר'ה של ה... זה, לכי, זה, כן. השארתי הכל נעד. פה, בעכו, אתה יודע, הייתי ילד כאפות קצת. הייתי ילד כאפות, אתה יודע, חנון מטורף. ילד טוב של אמא, שיעורים כל יום, בית ספר כל יום. וכשעברתי לחיפה, לא שעשיתי משהו מיוחד. טוב, בחיפה קיבלו אותי אל... עזיז. לא יודע אם עזיז, אבל למקום פחות קאפי. ופתאום הפכתי להיות, אתה יודע, זה צופים, וזה שחקן כדורסל, ו... היה לי נורא נוח לשכוח את עכו. בוא נעבור לשם. בוא. בוא. כן, תעשה את זה בקלילות, תוציא לי את ה... עכשיו אני גם חייב, לא? הלכתי ללמוד חליל, כאילו, אני יודע, אני היום מתבס מההורים שלי, למה לא פסנתר? או גיטרה, או... מרפסת אל הים. יאללה, גבר, קפוץ. כן. 20 שקל, מי שקופץ. שגם הבאת את הסדרה שלך, את פילי קלעים, שהייתה סדרה בעצם קלאסית של הערוץ הראשון. יאו! איזה מגניב כאן! מקרינים אותה עד היום, זה מאוד משעשע, כי אתה יודע, אני... סתם, בכלל, עשיתי סבא אליעזר, אז מגיעות המעריצות עם הילדים שכרגע צופים בפילי קלעים, וכאילו, האמא אומרת לילד, הנה זה, זה מפילי קלעים, הנה זה מפילי קלעים, אתה רואה? שים לב, ככה. טוב, הילד עושה תודה, זה לא כמו שהוא רואה שם. אומרת לו, כן, כן, זה פלא אדם, זה פלא אדם, והילד, זה הוא מפילי... כנראה שאיבדתי את כל הכוחות שלי. יחד נעמוד. אז אנחנו נדבר קצת שנייה לקדם, כי אתה השתתפת בו פעמיים. כן. ב-91 עם יחד נעמוד. אנחנו העם שהלך במדבר, אנחנו קיבלנו תורה. אנחנו העם שהלך במדבר, אנחנו קיבלנו תורה על ההר, היינו כולנו שני הבוער, אלינו הכל משמיים דיבר. אני יודע, אני לא בטוח שכל החבר'ה שם שותי הבירה בגרמניה או הולכים למלחמות שברים בספרד, בדיוק מעניין אותם מה קרה בהר סיני. היית במקום השני של באותו קדם. כן. ומה, זה היה... תראה, אני מבחינתי, באותה שנה הבנתי מה שאני עד היום מאמין בו, שבאמת השיר מנצח. באמת, באמת השיר מנצח. יש קשר לפופולריות של המבצעים, אבל השיר הוא זה שבסופו של דבר מנצח. כאן ביתי פה אני נולדתי, במישור אשר השפת היה. והשיר הטוב ניצח, אתה? ברור, אנחנו ישבנו בחזרה המצולמת של הדצים, אנחנו מסתכלים, אני אומר, ביתה. חבל, אין מה להישאר, כאילו. כאן ראיתי פה, אני שיחקתי בשפלה אשר על גבה. הייתי במקום שני, אבל כאילו הייתי מאוד מופתע אם בכלל היה אפשר לנצח את השיר הזה, זה היה כל כך ברור. ושתלתי דשא במדבר. הקדם של 91 היה מיד לאחר מלחמת המפרץ. דובר צה"ל מוסר כי עכשיו ניתן לצאת מן החדרים האטומים. ושיר כזה, שעוד היה השיר הראשון בקדם, היה לו קטע מאוד של גיבוש עם ישראל. תראה, מלחמת המפרץ הראשונה זה משבר קולקטיבי, נופלים טילים, רוב האנשים יושבים עם מסכות, שותים מים,
ובעצם דאץ ודאצה בעצם מבטאים את הדביקות שלנו, גם אם אנחנו נסתכל על העמדה של השיר, מילות השיר, אני זוכר, אז לא היה גן בישראל שבאותה שנה, במסיבת סוף שנה, לא שרו את השיר הזה. זה כמו ההמנון הלאומי שלנו, כל ילד היה צריך לשיר, כאן נולדתי, ואולי צריך גם להוסיף משפט, והצלחתי להיות בחדר האטום ולא ברחתי מאלף רבתי. קיבלת סטירה או שלקחת את זה בכיף? לא, סטירה קיבלתי שנתיים אחרי. ב-93 עם השיר אהוב עליי. מאוד אהוב עליי. מכל שנות ה-90, השיר עד. אדם בצערי מסמל מגמה מאוד מאוד עצובה במוזיקה הישראלית, אומנים שנשלחים באיחור של 10 שנים לתחרות ולא מצליחים להביא את התוצאות שהיו מביאים אם היו נשלחים קודם לכן. אם אדם היה נשלח ב-87-88, אני פתוח שהוא אז, הוא היה חם, מגיע עם שיר פופ כמו אין מוצא או סוד או כל שיר אחר שהיה להיט שלו באותה תקופה. שני השירים שבהם הוא הופיע הם שירים שנשכחו לחלוטין. כלומר זה המטאור שמגיע ונעלם כי הוא לא תופס הרבה. ב-93 חטפתי בומבה כי הייתה אווירה מסביבי בכל מקום. ואף אחד לא חשב לרגע שאני לא אזכה. זה היה שיר מצוין, ובאתי מנרגע, וזה היה ברור, הנה זה שר. מי כתב? שני חבר'ה שלא כתבו אף פעם לאירוויזיון, אהוד מנור וקובי אושרת, כאילו, הם ניסו... אתה מציין, מבטיחה. כן, הם ניסו באותה שנה את ה... קובי אושרת ואהוד מנור כתבו, אבל כאילו, שיר כאילו שהוא גם היה אני מאוד, מאוד אדם, שיר הכי אדם שיש, ושיר הכי אירוויזיון שיש, כאילו, הכל ביחד. מי לקח את הקדם באותה שנה? שר לשרון. יש לך איזה שיר? אני, אין לי מושג. השיר של שר לשרון? יש כזה שיר והוא... הפרחים לצהל. אני אוהב את שירו. אני אוהבת יותר לצחוק על שירו. הקטע של שרה לשרון הוא בהחלט קטע מביך. נדמה לי גם שהיא זכתה לנו משהו כמו מקום אחרון, ובצדק. זאת אומרת, אנחנו לא צריכים לשלוח דודה מהקיבוץ למין מסיבה עולמית כזאת. לפי הסמלה הזאת, שרה לשרון, לא יודע, היא רוצה להגיש לי בירה או רוצה להגיש לי שיר? אני כבר...